אני טבעוני כי אני לא רוצה להכאיב לחיות. לפרה יש להם גם לב. אני אוהבת את כל החיות. גם הריות. עוגת סוכר הטבעונית זה טעים. החיות הן לא פחות מכובדות מאשר בני אדם. בי חיה ובי בשר. לא לאכול אותה. כשוכתב אותם. ואחרי זה הוגם אותם. צדק, חמלה, טבעונות. בשר זה חיות שמאוד סובלות. ויגן. כי אני לא אוכלת חיות שנרצחו. שהם מקבלים את זה במוצר ועם ציורים נחמדים, זה לא אומר שמה שמאחורי זה, זה באמת טוב. שהם צריכים לדעת מה יש להם בצלחת לפני שהם אוכלים אותו. זה של החיות וזה לא שלה שייך לנו. ציורים אותם. שלאכול בעלי חיים זה כמו רצח ושזה כמו בית קברות לאכול אותם. כי לא בא לי לפגוע בבעלי חיים. אני ילד טבעוני בגלל ששום דבר לא פוגע בבעלי החיים בזמן שטבעונים יכולים גם להציל וגם להציל בעצמם. כי אני לא אוכלת בעלי חיים. אני לא אוכלת בעלי חיים. שאני רוצה שהפרות תחיו לנצח ולא ישחטו אותם יותר לעולם ועוד בעלי חיים כולם. החלום שלי זה היה שכל העולם יהיה טבעוני. אני שותה חלב, אבל חלב סויה. אורז, יש שוגה טבעון ויש חטיפים טבעונים ויש הכל טבעוני. ואת החומות. אתה מושלם. טיטים, אבוקדו, ואני טבעוני. ולוקחים להם את החלב לפרות. אנשים שותים, אבל זה לא טוב. הם לא צריכים כי זה לתינוק או לתינוקת. כי זה החלב של העגל והוא כל הזמן עצוב. כי אני לא רוצה שבעלי החיים ייפגעו ושזה יהיה ככה, שזה ימשיך למצב חמור כל כך. בגלל שלא אוכלים חיות. מה אתה רוצה שעוד ילדים יהיו טבעונים? שכולם יהיו טבעונים. אני טבעוני כי אני אוהב חיות. זה לא נעים לחיות שאתם אוכלים אותן. ובגלל זה אני רוצה לעזור להם. תהיו טבעונים.